התחקיר הזה מתחיל בציוץ. בסוף יולי כותבת ג'ודי ניר מוזס בחשבון הטוויטר שלה, מסתבר שכל קופות הצדקה שעומדות בכל השטח האווירי של רשות שדות התעופה שייכות לאדם אחד בלבד. מה צריך לעשות כדי שגם לנו ולעוד עמותות שעוזרות לאנשים שצריכים עזרה תהיה קופת צדקה בשדה תעופה? אז החלטנו לבדוק בעצמנו. המצאנו עמותה חדשה, תקווה לילד, כי מי לא רוצה לתת תקווה לילד, ושלחנו תחקירנית עם קופת צדקה לנמל התעופה בן גוריון. אם זרקו את זה, חבלה. ובדיוטי? גם בדיוטי פרי שם, חבל, רק לחבל שם. למה אפשר לשים גם את זה? כי שם הם עצמאים על המקום שם. אה, זה שייך להם? את יכולה לתת את זה לאיזה בית כנסת, לאיזה מקום. אה, כי יש שם בית חבד שלהם, אז הם שמים את זה שם? בית חבד שלהם, זה שלהם שם. עובד בית הכנסת הזה בנתב"ג מעלה נקודה מעניינת, הקשר לחב"ד. מתברר שהגוף הזה דווקא מצליח להכניס לנמל התעופה קופות צדקה די בקלות. ואולי זה קשור לרקע החבדי של ניסים אלמליח, רב רשות שדות התעופה. מיד נתעכב גם על התיאור של התפקיד המשונה הזה. כך אמר לנו בטלפון אותו רב שביקשנו להכניס קופות צדקה של תקווה לילד. אין כזה אפשרות גילוי. מה, בכלל? אין שום נועל שתי? טוב, יש ועדת תרומות. אוקיי, ואפשר לי לעבור את הוועדת תרומות? תנסי לבקש. אפשר לבקש. לא מאמין שאתה אפשר אותי לעשות. ברור שאם רשות שדות התעופה מאפשרת לגורמים אזרחיים ודתיים בכלל זה, לגייס תרומות באזור העולם הנוסעים היוצאים, הדבר הזה צריך להיות מבוסס על קריטריונים, שרשות שדות התעופה תגבש, בוודאי אין יתרון לאיסוף תרומות לצרכים דתיים על פני צרכים אחרים. הרב עורך הדין אורי רגב עומד בראש ארגון בשם חידוש, ואת המעורבות שלו בנושא הקשר החבדי לרשות שדות התעופה הוא מגלגל כבר 20 שנה. מתברר שהבלעדיות על קופות הצדקה היא רק קצה הקרחון. בית המשפט העליון הורה שדוכן חב"ד בנתב"ג אמור לשמש צרכים חיוניים של הנוסעים. מתן מידע על מועדי כניסת ויציאת השבת, מסעדות כשרות בחוץ לארץ וכדומה, אבל לא להפצת האידיאולוגיה והתיאולוגיה של חב"ד, ובוודאי לא להפצת המשיחיות של חב"ד. בקיצור, חב"ד קיבלו אישור להעמיד דלפק קבוע ולספק מספר שירותי דת מוגבלים, אבל גם איסור להפיץ תעמולה משיחית. וב-26 ביוני הוציא היועץ המשפטי של הרשות פנייה ברורה למפעילי אתר הדוכן של חב"ד בנתב"ג, ומורה להם, עליכם לציית לפסק הדין, ואם לא תגבילו את עצמכם, אנחנו נאלץ לשקול מחדש את המשך פעילותכם בדוכן. אבל הפעילות של חב"ד ממש לא מוגבלת לדוכן, כפי שמוכיחים סרטוני השידול שעושים כותרות אחת לכמה חודשים. מבקשה צנועה להניח קופות צדקה הגענו לקשר עמוק ומשונה שמעלה הרבה שאלות. מה בדיוק עומד מאחורי המעמד המיוחד של חב"ד בעיני רשות שדות התעופה? מדוע ההוראות שקבע בג"ץ לא נאכפות? איך קרה שרב רשות שדות התעופה, גם הוא חבדניק, ובכלל, למה שיהיה לרשות שמתעסקת בתחבורה רב משלה? רב של חב"ד משתמש לרעה בסמכותו כדי להגביל את איסוף התרומות אך ורק לחב"ד, מלמד עד כמה הקישור הזה הוא קישור בעייתי ביותר, ולדעתי גם חוקיותו מוטלת בספק. והכי חשוב שתהיה נסיעה טובה וגם נחיתה קלה. בעזרת חב"ד ובעזרת השם. מרשות שדות התעופה נמסר לנו בתגובה, בישראל למעלה מ-13,000 עמותות רשומות המגייסות כספים, ולפיכך רשות שדות התעופה אוסרת על העמדת קופות התרמה וצדקה באולמות הציבורים או בבתי הכנסת, ואינה עוסקת כלל באיסוף כספים מציבור הנוסעים. במתחמי הזכיינים הפועלים בנתב"ג קיימות קופות התרמה. פעילות חב"ד קיימת בנמל התעופה בן גוריון למעלה משלושה עשורים, הרבה לפני מינויו של הרב אלמליח לרב הרשות. הרב אלמליח משרת נאמנה את כלל הזרמים ביהדות,
כך תגובת רשות שדות התעופה. מדוכן חב"ד בנתב"ג נמסר, כבר בשנת 1994 עיגן בג"ץ בחוק את הפעילות ההתנדבותית של חסידי חב"ד בנתב"ג, שהחלה עוד עשרות שנים קודם לכן, ואף התבטא כי זהו שירות שהרשות במסגרת סמכויותיה ראוי לה שתעמיד לטובת הציבור הרחב, ויש לברך על כך. ואכן, בעשרות השנים שחלפו מאז, שירת דוכן חב"ד בשדה התעופה מאות אלפי נוסעים מרוצים, ושימש עבורם ככתובת בסיסית לכל מצוות היהדות.